ב3 באפריל 2023 נערכה פתיחת התערוכה תקומה מטרגדיה לחיים, שאורגנה על ידי הגלריה סוקול ארץ. האירוע הוקדש ליום הזיכרון לשואה ולגבורה, ונערך במרכז האומנות בית אות המוצר הירושלמי. הנושא העיקרי של התערוכה הוא תקומתו ושיקומו של עם ישראל לאחר השואה ותחייתו. התערוכה נפתחה לקראת חג הפסח, חג השחרור, שהוא גם סמלי בפני עצמו. נושא השואה והתקומה הוא נושא מאוד אישי ואינטימי בשבילי, והורים שלי, אבא שלי הייתה חמוד באושוויץ ואושוויץ, אני לא דיברנו מעולם על השואה. הפעם היחידה שאמא שלי אמרה משפט, זה היה כשבאתי לחופשה ראשונה מהצבא, אז היא אמרה, לא האמנתי כשהייתי שם, שיהיה לי בן חייל בצבא יהודי בארץ ישראל, דמעה קטנה, וזה הפעם היחידה שזה הוזכר. First of all, I would like to thank the organizer for inviting the representative of the Czech embassy and for hosting this very important event in such beautiful building. We gathered today to pay tribute to the 6 million victims of Holocaust, to pay tribute to you, the survivors, and to pay tribute to the art. בתערוכה הוצגו העבודות של אמנים ישראלים, מייק בייליס, רולף דניאלסון וברוך מעיין. משתתפי תערוכות יחיד וקבוצתיות בארץ ובחול. כל אחד מהם, באמצעות יצירותיו, פתח דף חשוב בתולדות העם היהודי, שעבר טרגדיה נוראה. השמדת יהדות אירופה על ידי הנאצים בשנות ה-30 וה-40 של המאה ה-20, ולמרות זאת קם לתחייה. מה שחשוב להגיד שבתערוכה הזאת אנחנו רצינו להשיג לבבות של האנשים, שלא סתם לדבר על השואה, כי על נושא השואה כבר מדובר הרבה פעמים. אנחנו רצינו להתרכז בתקומה שאחרי שואה, רצינו להראות לתת את התקווה לאנשים, רצינו להראות אור שבסוף המנהרה. הדור המיוחד הזה הוא עשה עבודה קשה, אבל אלה היו אנשים ויש אנשים בחיים שלא אפשרו לעצמם לשקוע בבעיות שאחרי שואה, לשקוע בזיכרונות על האסון, אלא הצליחו להתקדם, לעמוד, להתקומם והצליחו לבנות חיים חדשים. באנגלית שם התערוכה נשמע כמו reclamation. משמעות הדבר היא לא רק תקומה, אלא גם חזרה לשורשים, שיקום האדמה מהשבתה הפיזית והרוחנית, כך שתתעורר לחיים ותחזור להיות פורה. האדמה הזו היא ארצנו ישראל, עמנו וגם נשמתנו, הפורצת דרך קוצים לכוכבים, מחושך לאור, מטרגדיה לחיים. I found that most of the Bible is about getting back what has been stolen from you, both from the individual as well as for the nations, as well as for God himself, taking back what really belongs to him. This land and our coming back to this land is a pure picture of this reclamation from all the suffering and the loss and the lack and the things that have gone through in the past. And my part in the exhibition has been based on the Holocaust and new life coming out of ashes. And my work has been combining the past and bringing it into the future. The other main influence of mine has been a musical that was produced maybe 3 years ago, connecting Holocaust survivors and their family and children. And
with this theme of life, Chai. I have the installation of languages, 30 different languages of mother tongue, of friends. The reclamation is of the Hebrew people, and the Hebrew language here is one of the pictures or scripts is in Hebrew, happens to be written by my wife. It's the Eshet Chayil, so a virtuous wife from the Proverbs. התערוכה נבנתה בשלושה מישורים, דימויים מהתנ"ך, המגולמים בפסלים שמשקפים את היסודות הרוחניים של העם היהודי, השואה עצמה, במצבים מציורי ילדים ופורטרטים של מקהלת הילדים ממחנה הריכוז טרזין שבצ'כיה, כמו גם המקהלה הישראלית מניצולי שואה, ילדיהם, נכדיהם וניניהם, ולסיכום, התקומה. זה אוסף הטקסטים בשפות שונות עם דגש על השפה העברית, תצלומים היסטוריים וסרטונים, המדברים על התקומה, התחייה ועל ארץ ישראל לאחר המלחמה. בתורה נאמר, העדותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה, אתה וזרעך. דברים ל"י"ט. Работа на выставке «Серийный сокол» для меня всегда интересна, потому что человек ставит неординарные и творческие задачи, и всегда удается их выполнить. И это всегда доставляет огромное удовольствие, потому что это творческий подъем и огромное желание сделать что-то интересное.